אני אומר את זה תמיד, אתה רוצה לשנות את אשתך? קודם כל תאהב אותה. תקבל אותה, היא תשתנה אחי. והילדים הכי חשוב בעולם. הילד הטהור שבא אליך עם העיניים הטהורות שלו, הוא מסתכל עליך, הוא קולט מהעיניים אם אתה אוהב אותו או לא אוהב אותו. מהעיניים שלך הוא רואה, אתה אוהב אותי או לא אוהב אותי. אני מדבר עם הילדות שלי בעיניים, אני לא זוכר שאני מאיר להם הערות, אני אומר לכם את האמת, אני לא מאיר להם הערות, עם העיניים. אבא, הן באות אליי לבד. מה הפחד שלי? שהבת שלי תתלבש לא בצניעות, זה מפחיד אותי. מה זה מפחיד אותי? אני מתפלל לבורא עולם שזה לא יקרה, זה יכאב לי. הבת שלי יודעת, אבא אוהב אותי, אני לא אכזב אותו. היא באה לבד, שואלת אותי, אבא, זה צנוע או לא צנוע? ברגע שאני אוהב את הילדה שלי, ברגע שאני אוהב את הבן שלי, הוא יקשיב לי לכל מה שאני עושה. אתה חייב לאהוב את הבן שלך. איך תאהב אותו? תראה בו את היהלומים. הוא לא חייב להיות הכי גאון בכיתה. הוא לא חייב להיות הכי מוכשר בבית הספר. הוא יכול להיות ילד שמדי פעם מזמינים אותה אבא שלו לבית הספר, זה בסדר. גם אותך השתבח שמו לעד, הזמינו את אבא שלך, הזמינו לבית הספר. מה זה, היה לו הוראת קבע בבית הספר, היה יושב כל היום אצל המנהל. אז זה בילד שלך, מדי פעם קוראים לילד שלך. הילד שלך, אח יקר שלי, הילדים שלכם, אתם אוהבים אותם או לא אוהבים אותם? יש אהבה שתלויה בדבר ויש אהבה שלא תלויה בדבר. יש אהבה שתלויה בדבר, אח יקר שלי, זה רק אם הילד מביא ציונים טובים והוא ילד מקסים, אני אוהב אותו. אם הוא לא מביא ציונים טובים, אני לא אוהב אותו. וזו טעות חמורה. צריך לאהוב את הילד as is, כמו שהוא. ילד נשמה טהורה. כמו שאתה, אני אוהב אותך. הילד הזה יקשיב לך כל ימי חייו. כל ימי חייו. ותבדקו את עצמכם למי שיש אבא שתמיד תמיד היה איתו, הוא יודע שבשביל אבא שלו הוא יהפוך את העולם. יהפוך את העולם. זה אבא שתמיד אהב אותי. תמיד תמך בי, תמיד היה איתי, אני אעשה בשבילו הכל.